עדשות מגע אקיוויו, הבחירה של האופטומטריסט שלי. בכל גיל אפשר ליהנות מהיתרונות של הרכבת עדשות מגע החל מילדים קטנים בני 8. מניסיוני, ילדים הם מועמדים מצוינים לשימוש בעדשות מגע, ברוב המקרים יש להם מוטיבציה רבה, ולכן סביר שהם יקשיבו למומחה המטפל ויגלו שיתוף פעולה מלא בכל הקשור לשגרת הניקוי ותדירות ההחלפה. למטופלים הצעירים שלי ולהורים שלהם אני ממליץ לבחור בעדשות מגע חד יומיות מסיליקון היידרוג'ל לשימוש בריא, קל ונוח. גם לילדים כדאי שתבחרו בעדשות מגע חד יומיות מסיליקון היידרוג'ל, כי עיניים יש רק שתיים.